שלום לכולם, ברוכים הבאים, מה שלומכם? בוקר טוב ונעים לכולנו. היום אנחנו עושים שוב מתכון של פירגה, מתכון של קרפלח או ורניקס במלית של תפוחי אדמה עם בצל. אני עוד זוכר את המאכל הזה מהילדות שאמא שלי הייתה מכינה, וזה טעים מאוד, כתוספת ליד עוף או בקר, גם לנשנש את זה ככה סתם. הצטרפו אליי להכנה, קדימה. קערה, אני יוצק כוס קמח, 50 גרם מרגרינה מומסת. לי לא הייתה מרגרינה, עשיתי עם חמאה, אני מקווה שזה יצא טוב. מים רותחים וקורת מלח, מערבבים עם כף ומקררים. מערבב עם הכף עץ. ונותן לבצק הזה להתקרר, ואז נמשיך. בינתיים אני מרתיח 4 תפוחי אדמה בינוניים, עד שהם מתרככים, כמובן אחרי זה נקלף אותם. התקרר, אני מוסיף עוד כוס קמח ומרבב עד שאני מקבל בצק רך ונוח לעבודה. אם נוח לכם אתם יכולים לערבב גם עם היד, הרבה יותר נעים לחוש את הבצק. תפוחי אדמה מתבשלים להם, אני לוקח בצל אחד גדול וחותך אותו, קוצץ אותו לחתיכות קטנות ומתגן אותו. בצל שקצצתי אני מעביר למחבת. מסיר מהם את הקליפה, אפשר להיעזר במים קרים, הקליפה יורדת יותר מהר, ואני מכניס אותם לתוך קערה. בלי להשאיר גושים שלמים. עכשיו אני מוסיף את הבצל שטיגנתי. את הולכת לריסה, מעט מלח ופלפל שחור. מערבב, להכין מליות מתוקות. תוכלו למצוא את זה במתכון הכתוב של פירגה, יש שם מלית של ריבת דובדבנים ומלית גבינה, אפשר לעשות גם מלית בשר, כיד הדמיון הטובה עליכם. אנחנו כמובן תואמים, ואם צריך משפרים את הטעמים. בגלל שהבצק לא ידבק, שיהיה לו נוח, לוקח את הבצק,
נעשה אותו קלות בקמח. ונרדד אותו. שם גם על המערוך קצת קמח. ומרדד את הבצק, תראו כמה הוא נוח לעבודה. זאת אומרת שהצליח לי עם החמאה. שאריות הבצק, אפשר ללוש שוב את הבצק ולהמשיך ולקרוא ציגולים. זהו, עצור. אני לוקח עיגול שבקוטר שמתאים לי ומתחיל לקרוא ציגולים. עכשיו אני קורא ציגולים מכל הבצק. עכשיו אני לוקח ממלית שלי, בצק מאוד גמיש ונוח לעבודה, אני יכול להרחיב מעט את השטח פנים שלו, לוקח ממלית, מוריד משהו כמו כפית, מותח וסוגר. עכשיו אם יש לכם בעיה בסגירה, אפשר להרטיב מעט, אבל כמו שאתם רואים אין שום בעיה בסגירה, מצק מתעדק היטב. בואו נכין עוד אחד. שוב אני קצת מגדיל את שטח הפנים שלו, כפית ממלית, ואני מביא צד אחד אל הצד השני ופשוט נועל בקצוות. זהו, ככה אני קורא ציגולים וממלא במלית עד שאני מכין את כל הקרפלח, ממצה את כל הבצק. מעל העיגולים שקרצתי, מאחד אותם, רואים? מאחד אותם לבצק חדש, ואין שום בעיה לרדד, רק אל תוסיפו להם קמח על מנת שהבצק לא יהיה קשה מדי, אבל הנה אתם רואים, שער הפך לגוש חדש, ותכף אני ארדד אותו לאחר שאני מלא כל העיגולים הללו. ונותנים לחיצה בקצה, זהו, נראה יותר יפה, מלכותי כזה. אז הנה כל הכבודה מוכנה. מה שאנחנו עושים עכשיו, לוקחים סיר גדול, ממלאים אותו במים, וברגע שהמים רותחים אנחנו זורקים בעדינות את הקרפלח לתוך המים. אנחנו ניפגש אז. זורק את הקרפלח לתוך המים. עכשיו מתי מוכנים? מתי שהקרפלח צף. שמים לב? אני רק מזכיר לכם שלפני שירתחתי את המים שמתי קצת מלח בפנים, ואמרתי את זה קודם. זהו, ככה אני מכניס אותם אחד אחד או שניים שניים בזהירות, שהמים הרותחים לא ישפריצו לכם. מסונן, מחוררת כזאת לתוך מסננת על מנת ששאריות המים יזלו החוצה. זהו, נחכה לראשון ונוציא אותו. קצוב, זה לוקח דקה או שתיים מרגע ההכנסה שלהם. הראשונים יוצאים, שימו לב, תראו איזה חמודים הם. אני מגיע עוד אחד. אוקיי, אני נותן להם להתקרר, תכף אני אראה לכם איך אני מגיש אותם. אנחנו מנה נעה על הצלחת,
אתם יכולים לראות איזה מנה יפה זאת, ואני בטוח שהיא גם טעימה. תודה רבה לפירגה על עוד מתכון נפלא, שיהיה לכם בתיאבון ובהצלחה בהכנת המתכון. להתראות.